היום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש ודרכו קורה הוא שלום פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש ודרכו קורה הוא שלום גנים עולים מול פניו מבין חרצי המדרכת וניחוחות לראשו מדיפים עצי הזדרכת הכללים רוססים והרים ריבו קרניים הם מה? הם יולידו חופה עד שמש נכלולותם מתחום גם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם מתחיל ללכת ולכל הנפגש ודרכו קורה הוא שלום ודרכו קורה הוא שלום